Parashat Be'ha'alotcha, Sefer Bamidbar, Perek Chet. Vaydabber Adonai el Moshe lemor, Dabber el Aharon ve'amarta elav, Be'ha'alotcha et hannerot el mul peneham menora, Ya'iru shiv'at hannerot. Vaya'asken Aharon el mul peneham menora, He'ila neroteha, Ka'asher tziva Adonai et Moshe. וזה מעשה המנורה, מקשה זהב עד ירחה, עד פרחה מקשה היא. כמראה אשר הראה אדוני את משה, כן עשה את המנורה. וידבר אדוני אל משה לאמור, קח את הלוויים מתוך בני ישראל וטהרת אותם, וכה תעשה להם לטהרם, הזה עליהם מחטאת, והעבירו תער על כל בשרם, וכיבסו בגדיהם והטהרו. ולקחו פר בן בקר ומנחתו, סולת בלולה ושמן, ופר שני בן בקר תיקח לחטאת. והקרבת את הלוויים לפני אוהל מועד, והקהלת את כל עדת בני ישראל, והקרבת את הלוויים לפני אדוני, וסמכו בני ישראל את ידיהם על הלוויים. והניף אהרון את הלוויים תנופה לפני אדוני, מאת בני ישראל, והיו לעבוד את עבודת אדוני, והלוויים יסמכו את ידיהם על ראש הפרים, ועשה את האחד חטאת, ואת האחד עולה לאדוני לכפר על הלוויים. והעמדת את הלוויים לפני אהרון ולפני בניו, והנפת אותם תנופה לאדוני, והבדלת את הלוויים מתוך בני ישראל, והיו לי הלוויים. ואחריכן יבואו הלוויים לעבוד את אוהל מועד, וטהרת אותם והנפת אותם תנופה, כי נתונים נתונים המה לי, מתוך בני ישראל, תחת פטרת כל רחם, בכור כל מבני ישראל, לקחתי אותם לי. כי לי כל בכור בבני ישראל, באדם ובבהמה, ביום הקותי כל בכור בארץ מצרים, הקדשתי אותם לי. ואקח את הלוויים תחת כל בכור בבני ישראל, ואתנה את הלוויים נתונים לאהרון ולבניו, מתוך בני ישראל, לעבוד את עבודת בני ישראל באוהל מועד, ולכפר על בני ישראל, ולא יהיה בבני ישראל נגף בגשת בני ישראל אל הקודש. ויעש משה ואהרון וכל עדת בני ישראל ללוויים, ככל אשר ציווה אדוני את משה ללוויים, כן עשו להם בני ישראל. ויתחטאו הלוויים, ויכבסו בגדיהם, וינף אהרון אותם תנופה לפני אדוני, ויכפר עליהם אהרון לטהרם. ואחריכן באו הלוויים לעבוד את עבודתם באוהל מועד, לפני אהרון ולפני בניו, כאשר ציווה אדוני את משה על הלוויים, כן עשו להם. וידבר אדוני אל משה לאמור, זאת אשר ללוויים מבין 25 שנה ומעלה יבוא לצבו צבא בעבודת אוהל מועד, ומבין 50 שנה ישוב מצבא העבודה ולא יעבוד עוד, ושרת את אחיו באוהל מועד לשמור משמרת ועבודה לא יעבוד, ככה תעשה ללוויים במשמרותם.